חבר הכנסת יאיר גולן, אז כדאי שנדבר איתו גם על התייקרויות, נכון? כדאי. וחבר הכנסת יום טוב כלפון, שלום אדון, רבותיי. שלום. אנחנו נדבר איתכם גם על מאחז אביתר, כמובן. כמובן. כי במרץ, סגן השר, אתם מאיימים לפרק את הממשלה? בוקר טוב. אתם תפרקו את הממשלה על אביתר? אנחנו לא ניתן לאביתר לקום, נקודה. נכנסנו לממשלה הזאת עם תוך כדי בליעת צפרדע בגודל של ממוטה, כי הוחלט שתהיה שם ישיבה פעילה. אבל עכשיו ללכת למהלך נוסף של הקמת יישוב שם, לזה אנחנו לא ניתן לקרות. אני מזכיר שסדר היום שלנו הפוליטי מורכב מההכרח להיפרד מהפלסטינים, למנוע סיפוח של מיליוני פלסטינים לתוך מדינת ישראל. זה בעיניי גם המעשה הציוני הראוי, ולכן לא ניתן לאביתר לקום, והנושא הזה צריך להיות ברור לכל מי שרוצה בהמשך קיום הממשלה הזאת. איתו, זה קו אדום אתה אומר, חבר הכנסת סגן השר גולן. אני אומר דבר פשוט, אביתר לא תקום. טוב, אז אולי חבר הכנסת יום טוב כלפון, אתה שומע את הדברים האלה, וכמובן ההצעה הזאת מגיעה מראש הממשלה בנט, ושרת הפנים שקד, חברי מפלגתך, מה אתה עונה? מה שאני עונה שהסכמים יש לקיים. ממשלת ישראל חתמה בחודש יולי האחרון הסכם עם אזרחים ישראלים, תושבי אביתר, ולא ייתכן שמדינת ישראל, המדינה, לא תקיים הסכם. אנחנו הרי מצפים שבחברה מתוקנת אנשים יקיימו הסכמים. לא ייתכן, אני משער שחברי לקואליציה, סגן השר גולן, הוא איש נורמטיבי שבעד לקיים הסכמים. ויש הסכם, הסכם שגם כשהוא בעצם נכתב, זה היה בתיאום עם היועץ המשפטי לממשלה, ועם ראש הממשלה ושר הביטחון של מדינת ישראל. אז לא ייתכן שאזרחים יחתמו על הסכם עם ראש הממשלה, שר הביטחון, ובתיווך היועץ המשפטי לממשלה של מדינת ישראל, ואז יבוא סגן שר במדינת ישראל ויגיד צריך זה עדיין מדיניות. רגע, חבר הכנסת כלפון, זה עדיין מדיניות. רגע, חבר הכנסת כלפון, זה עדיין מדיניות. כלומר, היועץ המשפטי יכול להגיד, סבבה, תעשו. אבל העשה או אל תעשה, זו החלטה פוליטית. כן, משפטי זה לא אידיאולוגיה. משפטית סבבה. עטילה, האנשים האלה הסכימו להתפנות רק בתנאי אחד, שיחתם הסכם. ההסכם נחתם. נחתם עם כל, יש בתוך ההסכם מה זה הסכימו להתפנות? כל ההתיישבות שם הייתה בלתי חוקית, על קרקע פרטית. מה זה הסכימו להתפנות? סגן השר גולן, יש בהסכם התניות. התניות משפטיות. כמו שיש סקר קרקע, לוודא שהקרקע היא לא קרקע פרטית פלסטינית. הסקר בוצע, ובדקו בדיוק הדונמים, אגב, בסוף השטח הרבה יותר קטן ממה שהיה מתוכנן בהתחלה. אין קשר, היישוב הזה, אני מזכיר, שבמדינת ישראל... חבר הכנסת גולן, מדינת ישראל לא יכולה לחתום על הסכם עם אזרחים, ואז להפר את ההסכם. אין עולם כזה. אין עולם כזה. יום טוב, אתה יודע כמה... יום טוב, אתה יודע... אני משלם מיסים, הרי המדינה חותמת... כן, רגע, שנייה, חבר הכנסת יום טוב חלבון, בוא ניתן לסגן השר גולן להגיב. אני אומר ליום טוב, אתה יודע כמה אני מכבד אותך, אבל בוא נחזור רגע למה שהיה שם. ההתיישבות במקור, התיישבות בלתי חוקית. יישובים במדינת ישראל קמים אך ורק על בסיס החלטת ממשלה. לא הייתה שום החלטת ממשלה להקים יישוב באביתר. ההסדרים שבודקים את המעמד הקרקע ואיפה זה פרטי ואיפה זה לא פרטי, זה בסדר, זה הליך מקובל. אני עצמי כמפקד יהודה ושומרון עשיתי אותו לא מעט פעמים יחד עם המינהל האזרחי. אין בין זה לבין הקמת היישוב לא דבר ולא חצי דבר. הקמת היישוב הזה זה אצבע בעין של כל האגף השמאלי בממשלה. כולנו רוצים בהמשך קיום הממשלה הזאת, ולכן הנושא הזה צריך להיכנס להקפאה עמוקה. אוקיי. גם ההסדר שהושג שם, הוא לא הסדר שהיה על דעתנו, הרי זה לא הובא להכרעת הממשלה. רגע, אני רוצה ממש לשאול שאלה סיום הנושא הזה. רגע, יש מי שטוען... רגע, שנייה. ההסדר נחתם. שנייה, רגע, אבל רגע, חבר הכנסת יום טוב חלפון... יש מי שטוען שיש פה ממד קונספירטיבי, שאתם רגע, אנחנו ניפרד אם אי אפשר לשאול פה שאלות. חבר הכנסת יום טוב חלפון, יש מי שטוען שיש פה ממד קצת קונספירטיבי. שכל צד פתאום נאחז מאוד בעמדה שלו, יוצרים איזשהו מצג שווא של מריבה אידיאולוגית,
ואז בסוף המתווה הזה יקוים כמו שהוא. או שימלכו את זה. לא, המתווה הזה נניח יקוים, אבל שום החלטה אחרת מדינית לטובת ההתיישבות לא תקבל, ואז בימין יגידו, מה אתם רוצים? הנה, פה מרץ ויתרו, אנחנו צריכים לוותר עכשיו. יום טוב, אני מציע לכולנו, כחברי קואליציה שרוצים בהמשך קיומה, בוא נפסיק את הדיון בנושא הזה ברגע זה, ונחזור לדון בתוך הקואליציה, לא בתקשורת, בעתיד אביתר. אבל היינו עימות ראשון. להסיר את זה מסדר היום הציבורי. היינו עימות ראשון בתוך הקואליציה, אידיאולוגי, מעניין מאוד. אגב, כבר שמענו פה ניסיונות פשרה. סגן השר גולן אומר, בוא נדבר בזה בתוך הממשלה. אני מאוד מכבד את אלכסנדרה, היא שאלה אותי שאלה. לא, אני חושב שיש טעם לפגם, שאנחנו חברי קואליציה מנהלים את השיח דרך התקשורת. אנחנו צריכים לדבר אחד עם השני. אני מסכים על זה. בסופו של דבר, כולם פה עושים ויתורים אידיאולוגיים. אני חושב שאני, כאיש ימין, עושה הרבה יותר אידיאולוגי מחברי יאיר גולן בממשלה הזאת. העברנו לא מזמן את חוק החשמל. אגב, סגן השר גולן אמר, מדובר בבתים בלתי חוקיים וזה. גם הבתים שמחוברים עכשיו לחשמל, בזכות חוק החשמל, לא היו חוקיים כשהם נבנו. אז בואו נחזיר את הדברים לפרופורציות. בסוף, לבנות יישוב בארץ ישראל זו זכות גדולה, זו ציונות. פעם היישובים האלה היו מוקמים על ידי מפלגות השמאל, השמאל הציוני, על ידי מפאי בתקופת משה דיין ויגאל אלון, וחבל שהשמאל לצערי, חלק מהשמאל לפחות, הפסיק להיות ציוני ורוצה למנוע הקמת יישובים בארץ ישראל. אתה לא חושב את זה על יאיר גולן, חס וחלילה, אני מניח, שאתה לא חושב שסגן הרמטכ"ל ייפרד מהפלסטינים, יום טוב. אני רוצה להוסיף עוד נקודה. הבנייה של היישובים האלה תביא לסיפוח מיליוני פלסטינים לתוך מדינת ישראל. איך זה מסתדר עם ציונות? יאיר גולן, אנחנו אמנם בקואליציה, אבל אם מחר תגיע הצעת חוק, בכנסת ישראל, מי בעד ומי נגד הקמת יישוב באביתר, ללא שיקולים קואליציוניים, יש לפחות 72 אצבעות בכנסת מתוך 120, שהם 72 אצבעות ימין שהם בעד הקמת יישוב. תודה. אתה מבין שאתה עושה מעשה ציוני, אתה מביא לסיפוח מיליוני פלסטינים לתוך ישראל. זה מעשה אנטי-ציוני. הפסקה. יום טוב, אתה חותר נגד הציונות. אוקיי, איזה כיף. להפך, הציונות זה להקים יישוב בארץ ישראל. זה הקואליציה. נחתור נגד הציונות זה להקים יישוב. לא, להקים יישוב שמביא לסיפוח מיליוני פלסטינים זה מעשה אנטי-ציוני. חברים. בגלל שאתם לא לעשות את זה דרך התקשורת, אנחנו מזמינים אתכם להמשיך את הזום אחרי השידור. לסגור רגע מהרמקולים. שנייה, יום טוב כלפון, תודה. סגן השר, אתה נשאר איתנו לעוד שתי דקות על כלכלה. תודה רבה, יום טוב כלפון. בבקשה. שרת. שלום וברכה. בואו נדבר כלכלה. בוקר כן. טוב. טוב, תשמע, שאנחנו שומעים בבקשה. את החברות הגדולות מודיעות שנוסעות לנו טובה כן. ודוחות את ההתייקרות בחודשיים, בתקווה שלושה. בתקווה שבפסח נשכח כן, כל השנה. כן, כן. זה לא חוצפה? זה לא עבודה בעיניים? לא, זה לא עבודה בעיניים, להפך. זה מראה שלחץ עובד, ולא כל דבר זה בחקיקה, ולא כל דבר זה בפעולות מנהליות כאלה ואחרות. ואני שמח שהלחץ עבד, ואני חושב שאתה יודע, היה איזשהו לג למכתב שהוציאה שרת הכלכלה ושר האוצר, והנה אנחנו רואים שיש לזה כן השפעה, ולציבור יש השפעה. דרך אגב, זה גם הוכיח כמה הצרכנות נבונה היא דבר חשוב. זה היה יותר בגלל המחאה הצרכנית והתקשורת, ונראה לי קצת פחות מהמכתב, אבל רגע, שנייה. אם אני לוקח, אבל אני לוקח עם את הצעדים האלה ומחבר אותם, דרך אגב, לצעדים שהחלנו בהם מיום כינונה של הממשלה, מתחילת עבודתנו במשרד הכלכלה, אז הנושא של הקמת ועדת פערי התיווך בחקלאות, בראשות מנכ״ל המשרד, שאני מקווה תגיש את מסקנותיה בשבועות הקרובים, והנושא של פעילות רשות התחרות, שלדעתי היום הרבה יותר נמרצת והרבה יותר מורגשת בשטח, עם החקירות כנגד רשתות השיווק הגדולות, ואם אני מצרף לזה את הרפורמה שהתחלנו אותה כבר מזמן, בנושא התקינה ובנושא היבוא, אתה מקבל אז את ההודעות של דיפלומט ואוסם, אבל מה יקרה בפסח? מה, פתאום המשכורות שלנו יעלו ונהיה מסוגלים לשלם? מה, לא שמעת? גם, כן, באמת, תודה. אנחנו ניקח את כל הפרמטרים, בלי יוצא מן הכלל, גם את עליות השכר וגם את עליות המחירים, נראה מה עלה יותר, ויש לנו אחריות אחת. אחד, למנוע הרחבה של מעגל העוני, לא ניתן לזה לקרות, והדבר השני, לוודא שהמעמד הבינוני במדינת ישראל יכול לחיות חיים הגונים ולקבל שירותים ראויים מהמדינה.
טוב, תגיד, יש אבל סיכוי כלשהו שבפסח לא נחטוף את הבומבה הזו שיש מעליית מחירים? יש סיכוי כזה? עד, אתם יודעים, אנחנו מדברים על עולם פוליטי, עד פסח זה מה שנקרא להגיע ליקום. לא, זה עולם כלכלי, זה לא פוליטי, סגן השר. אנחנו מדברים עכשיו על העלייה של המחירים. פוליטי וכלכלי, פוליטי וכלכלי. עד אז אני חושב שאנחנו נזכה לעשות עוד עבודה מתמשכת. יש פה סוגיות כבדות מאוד על השולחן, שאנחנו צריכים לפתור את כולן, וזה יעשה בדיון מקצועי, מסודר, רציני, בינינו לבין האוצר ושאר משרדי הממשלה, כדי לבחון את מחירי האנרגיה, את מחירי הדלקים, את כל נושא של עלויות השינוע, כל הדברים האלה ייבחנו לעומקם. אני אומר לכם, לא נשאיר אבן שלא נזיז אותה. סגן השר יאיר גולן, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר הזה. כיף לארח אותך וגם את חבר הכנסת כלפון. תודה והמשך יום טוב. תודה רבה. אני ראיתי פה...